טוב, שלום וברכה. סליחה על האיחור, בדיוק כשיצאתי היה את הטלפון בחוץ. טוב, אנחנו בענייני הגירות, אני רוצה ככה לתקם את הדברים שפתחנו בהם בפעם שעברה. אמרנו כך, הסוגיה שאנחנו דנו במצב מיוחד של גוי קטן שעובר תהליך של גירות ורבו מחדש שהגירות הזאת היא תופסת והגירה מקבילים אותו על דעת בית דין. בגמרא זה נראה, זה מושתת על כך שהעניין הזה הוא זכות לו. אמרה הגמרא כבר במשנה אצלנו, הרי מתואר מצב של גיאות קטנה, זאת אומרת יש מציאות כזאת, זה לא החידוש של רבונה, אלא החידוש של רבונה שגם אם זה לא נעשה על ידי מצב של גוי שמתגייר עם צאצאיו, גם בחיי גבנה לדבר הזה יש משמעות, כמו שרבונה חידש. ראינו את רב יוסף שהוא אמר שיש אפשרות מחאה שיגביר, אמרה דנה בדבריו, המסכמה היא מגיעה שאכן יש אפשרות מחאה ונוגבלת בזמן, ואם יגדיר שעה אחת ולא מחד כבר לא יכול למחות. אלו הדברים. אנחנו אמרנו שכדי להבין פה את העניין, אנחנו צריכים קודם כל לעבור דרך גר גדול, להבין מה נדרש בגירות באופן רגיל, ומתוך זה, כשנבין, ננסה לראות מה קורה בקטן, האם יש איזשהו חיסרון שיכול להיות בגר קטן, ולראות איך אנחנו משלימים את החיסרון הזה. אלו הדברים שדיברנו בפעם שעברה, באופן שני, ביחס ל... נקרא לזה לאסטרטגיה שלנו בסוגיה הזאת. התחלנו לראות את העניינים של גר גדול, כלומר גוי גדול שרוצה להתגייר, ראינו שתהליך הגיור מצריך ארבעה עניינים. ראינו שצריך מילה, תפילה וקורבן, זה מין פעולות כאלה. יש מושג שנקרא קבלת מצוות, יש הודעת מצוות, ויש בית דין בתהליך הזה. בית דין בתהליך הזה, התחלנו לראות קצת יותר פרטים בעניין הזה, התחלנו במושג שנקרא קבלת המצוות. כן, ביחס להודעת המצוות, אז ראינו שיש שתי פעמים שמודיעים את המצוות, הודעת מצוות בהתחלה, כשהוא בא ואומר, אני מבקש להתגייר, הוא בא לבית דין ומבקש להתגייר, אז כן, דרך אגב, למה הוא בא לבית דין? באופן פשוט כבית דין מפקדים על ענייני התורה באותו מקום, כן, זה בעצם מושג בית דין. הוא לא צריך להגיע לסנהדרין, שזה הבית דין שמופקד על כל התורה בכל עם ישראל, אלא יש זרועות של הסנהדרין, זאת אומרת, יש בתי דינים בכל מקום בעיר, שהם המופקדים על ענייני הנהגת התורה באותו מקום. אז הוא מגיע לבית הדין, מבקש להתגייר, ואז מודיעים לו את המצוות. מה זה הודעת המצוות? הודעת המצוות בשלב הראשון, המשמעות שלה היא יותר היכרות, ולהסביר לו מה המשמעות של הגיור, ובמידה ש... הוא לא בדיוק נמצא שם מהבחינה הזאת, אז לדחות אותו. זאת אומרת, לא לקבל, אלא מישהו שבאמת רוצה, למרות כל הקשיים, כן, שמראים לו גם את כובד קיום המצוות, וגם את המצב של עם ישראל, שלא תמיד הוא מזהיר, לפחות במידת האהבה שרוחשים לו מהעולם, וזה איזה מין מבחן סף כזה. זה הודעת המצוות הראשונה, יש הודעת מצוות האחרונה שהיא בסוף התהליך, בתבילה, בזמן שתובל, אז מודיעים לו עוד מצוות. אמרנו שפה כנראה מטרת הודעת המצוות האחרונה, זה יכול להיות עוד איזשהו דבר שיגרום לו להרהר בדבר, אבל אולי זה עניין שקשור גם כן למחשבה שלו, שתהיה בזמן שהוא תובל, שמיישרת את הדברים לעניין קבלת עולם החוץ שמיים ועוד מצוות. אבל אמרנו, זה הודעה. אבל יש קבלת מצוות. וקבלת מצוות זה לכאורה עניין שקמה כאן בליבו של האדם, אבל אף על פי כן אמרנו שבסופו של דבר יכול להיות שיש לו ביטויים חיצוניים, והביטויים החיצוניים האלו נצרכים ונדרשים, כדי שאנחנו נדע שאכן הוא בסופו של דבר מקבל את המצוות. זאת אומרת, זו מציאות שקיימת בלב, אבל יש לה צורך גם בביטוי חיצוני. ופה השאלה מה היה, מה התפקיד של קבלת המצוות, איך היא משתלבת, האם היא לעיכוב או לא. אז ראינו בתוספות, תוספות רואים באחת הדרכים שקבלת המצוות צריכה להיות בפני בית דין ולעיכוב. אז זה ודאי שהתוספות בעצם אומרים, שאנחנו נדרשים קבלת המצוות כנראה, זה איזושהי הצהרה כזו שצריכה להיות בפני בית הדין, ואומרים התוספות שהעניין הזה מעכב. הערנו שברמב"ם לכאורה לא ראינו כך. כי
הרמב"ם כל הזמן כשהוא מדבר על העניינים ומאמין, לא מילה, תפילה, לא דיבר על קבלת מצוות כדבר מעכב, אבל אנחנו הסברנו שהרמב"ם לא רק שהוא סבור שקבלת מצוות מעכבת, כלומר, הוא סבור הרבה יותר מאשר מה שאנחנו מוצאים בתוספות, כיוון שלדעתו, קבלת המצוות היא מציאות הגיור. כלומר, כל המציאות של גיור, כמו שהרמב"ם מגדיר, זה בגוי שמעוניין לבוא בברית ולהיכנס תחת כנפי השכינה ולקבל עליו עוד מצוות. זה המציאות הבסיסית. בגוי כזה יש תהליך פורמלי שנקרא מילה ותבילה. כלומר, מילה ותבילה זה האקט המשפטי שנדרש כדי שיהיה לזה משמעות של הגדרה של מי אותו גוי לאותו גר. כמו שגם מילה ותבילה יכול להיות שיש את התפקיד שהם יוצרים, זה מה אנחנו נעסוק בזה. אבל מכל מקום ודאי שהיסוד והבסיס זה היותו גוי שרוצה לקבל מצוות. אם זאת לא המציאות, אין פה גירות. והכחנו את זה הלשון של הרמב"ם בתחילת דבריו, וגם כן אחר כך מההמשך, שהוא מגדיר כל מיני איזה מין מצבי ביניים כאלה, שהם נובעים כתוצאה מזה שלא היה פה, או שייתכן שלא היה פה קבלת מצוות. כן? אז ברור שגם לרמב"ם זה עיקר במשמעות הגיור, אם כי יכול להיות שזה כל כך דבר משמעותי ועיקרי, שזה לא נכנס לתוך התהליך הפורמלי במשמעות של אקט מסוים. כלומר, זו מציאות שבו הוא צריך להיות מצוי. לא הקבלה, דהיינו ההצהרה בפני בית דין, היא הדבר. זה לא מילה או תבילה שזה פעולה מסוימת, אלא זה כל מציאותו באותו זמן, של הגוי שהוא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים. ולכן זה לא נכנס לתוך התהליך המוגדר של הפעולות המוגדרות, אבל ודאי ודאי שזה ליבת הליבות ויסוד היסודות של כל מציאות הגיור, כמו שדיברנו בריקוד בפעם שעברה. אני רוצה מתוך הדברים האלה להיכנס למושג המילה והתפילה. אז בואו נתחיל קודם כל מכך, בואו כרגע נעזוב את המילה, נתייחס לתפילה, תפילה היא קיימת בכל תהליך של גיור, גם באיש וגם באישה. זאת אומרת, באישה מבחינה מעשית, חוץ מקבלת המצוות, מבחינה מעשית, הצריך כולל רק את עניין התפילה. כן, וביחס לעניין הזה, זה נראה די ברור שאנחנו צריכים שהתפילה, שהמשמעות שלה הפיזית, זה שגוף האדם מצוי מוקף בתוך מים, מצוי בתוך מים, מוקף במים מכל צדדיו, ולא חציצה, זה המשמעות הטכנית של התפילה, ברור שאנחנו צריכים פה איזושהי מחשבה שתהיה מתלווה למציאות הטכנית הזאת, כן? הרי מה יהיה לדוגמה אם היה מצב של גויה שהייתה מצויה בתוך מצב כזה, כן? בתוך מים מכל הצדדיה, וזה היה בפני שלושה, כן? דרך אגב, שאומרים בפני שלושה זה לא שיש שם הבעיה של יצא סרציות, מישהו שאל אותי, זה לא, זה בתוך המים, זאת אומרת, שנמצאת בתוך המים, הם נמצאים בחלל החדר, אין להם צורך לבדוק את התפילה. כן? המטרה שלהם זה לא להעיד שהייתה תפילה, אלא נוכחות במעמד, איזו תפילה במעמד כזה. לא, שאני משאר בבעיות של צנדות ומשהו מסוג הזה, כן, לא. טוב, אבל נחזור לעניין שלנו. נניח שהיה לנו מצב כזה שזה יכול לקרות בים. יש אישה שרוחצת או איש שרוחץ בים, בתוך המים, ויש שלושה שעומדים על החוף, והם אפילו יש להם מחשבה שזה יהיה גיור. האם הדבר הזה יהפך להיות תבילת גירות? ברור שלא. זאת אומרת, זה ברור לנו שתבילת הגירות מצליחה איזושהי מחשבה מצד הטובל שתצטרף למציאות הזאת. זאת אומרת, אם היה מחשבה לרחוץ את הגוף, גם אם טכנית זה היה כמו תבילה, זה לא היה אפילו תפילת גירות. ולא החיסרון שזה לא היה בפני שלושה. זה היה בפני שלושה. החיסרון היה בגלל שלא הייתה פה מחשבה לגירות. מה תפקיד המחשבה לגירות שתתלווה לתפילה? דרך אגב, יכול גם למילה צריך מחשבה. אתם יודעים, נניח איזושהי, מה שקוראים לזה, מילה רפואית. כן? הייתה שרת העולה וצרכים רפואיים. במילה לא כל כך ברור לי מה זה בכלל המושג שנקרא מילה. גם בישראל, שעושים ברית מילה, צריך מחשבה למילה. אם עשו כריתת עורלה רפואית, זה לא נקרא שום לימון.
צריך מחשבה. אני לא מדבר כרגע על קיום המצווה של מילה. בגב, מתי אדם נחשב קיים מצווה? אני שואל מתי התוצאה קיימת, כלומר מתי האדם הזה כבר לא נחשב ערל. ערל לדוגמה אסור בקורבן פסח, אסור בתרומה. כשאדם עשו לו הסרת העולה ממחשבות לרפואה, זה לא נקרא שהוא נימול? שאלה. לכן אני עוזב את המילה, אני בכלל מתייחס לתפילה. בתפילה ברור לנו, כשאנחנו מדברים, כן, בעולה, יש בכל הדין, אני לא אומר שבעיקר המשרות של המילה זה הסרת העולה, זה כבר לא ערל, אז הוא נשאר נימול. גם יש לו משמעות יותר של הסרת דבר שלילי. במילה, מה שכן בתפילה, זה נראה יותר משהו בבעל משמעות חיובית, ככה זה נתפס, כי תפילה יוצרת משהו, תפילה מקדשת. אז ברור שלא הכוונה לרחיצה במים, צריך מחשבה. כן. אז התפילה של עמידה, המטרה שלה זה לטהר מהטומאה, כלומר להסיר את הטומאה. פה תפילת הגירות, המטרה שלה זה לקדש על ידי האקט הזה, הרי ברור שכל זמן, גם אם הוא יש לו את הכוונות הכי טובות, שהוא כבר כולו במדרגת הקדושה של המסילת ישרים, מבחינת הדבקות בהשם, הוא עדיין יישאר גוי, עד שיהיה האקט של התפילה. זאת אומרת, האקט של התפילה יוצר פה יצירה חדשה. כן? יוצר יצירה, זאת אומרת, הוא משמעותי ביחס לחלות של קדושת ישראל. האקט הזה, קדושת, כן, קדושת ישראל, אפשר לקרוא לזה, קדושת גירות, לא משנה, קדושת ישראל נקרא לזה. זאת אומרת, זה אקט שיש בו תוצאה של השתנות, פרשורות של תוספת. אז בדבר כזה נראה די ברור שצריך איזושהי כוונה שתהיה פה. הוא לא מספיק לרחוץ את הגוף. עכשיו, אני רק רוצה לדון אחרי זה, שאנחנו אומרים שצריך תפילה, ואנחנו אומרים שמסתבר מאוד שצריך גם כן כוונה שמצורפת לתפילה. זאת אומרת שהיא תגדיר את המציאות של התפילה כתבילת גירות, כתבילה, כן, כתבילת, כן, כתבילה שתכליתה היא בסופו של דבר להביא לגירות. וזה, המחשבה הזאת שוב, אני רוצה לחדד, המטרה שלה להגדיר את משמעות התפילה. אני חושב לכם מה הכוונה שלי, כוונה להגדיר. בוא נניח שאדם רואה חפץ שמוטל במקום מסוים, והוא מהירים אותו על מנת להביא אותו ממקום למקום. זו הייתה המטרה שלו. לקח אותו מצד ימין, מצד שמאל. אחר כך התברר לו שהחפץ הזה הוא חפץ של הפקר. חפץ של הפקר שאין לו בעלים. האם הוא קנה אותו על ידי ההגבה? התשובה היא לא. גמרא מפורשת אומרת שלא. כך כתוב בבבא בתרא, מי שעודר בנכסי הגר וסבור שלא הם, הוא לא קנה אותם. זאת אומרת, הוא עשה פעולת חזקה שמועילה לקניין בנכסי הפקר, והוא חשב שזה שלו. זאת אומרת, לא הייתה לו מחשבה שזה יהיה מעשה קניין, זה לא מועיל. אבל הוא עשה בדיוק את הפעולה הנדרשת. הסיבה שזה לא מועיל, בגלל שאנחנו צריכים שיהיה מעשה קניין. מעשה קניין לא מספיק האקט הטכני, אנחנו צריכים שיהיה הגדרה של המציאות כמעשה קניין, הגדרה של המעשה כמעשה קניין. לכן צריך להתמחשב את האדם, מה מגדיר את המציאות, המחשבה. ולכן, כשאדם יעביר חפץ מקום למקום, אם תהיה לו מחשבה לקניין, אז העברה הזאת תוגדר פעולה משפטית שנקראת הגבהה שמולה לקניין. אבל אם לא תהיה לו מחשבה לקניין, גם הוא עושה את כל מה שנדרש. מדובר בחפץ של הפקר, זה לא יוצא חלות של קניין. כן. למה יש לנו דבר שונה מצוות כוונה? זה לא קשור. מצוות צריכות כוונה או לא צריכות כוונה, זה שאלה ביחס לקיום מעשה המצוות בין אדם למקום, האם האדם צריך לעבוד את השם במעשים או גם במחשבות. זה תחום אחר לחלוטין. זה כמו תגיד שתשאל למה בקודשים... זה כמו שתשאל, למה בקודשים ברור שהמחשבה נצרכת? כי קודשים זה קודשים, ומצוות זה מצוות, ועולם הקניינים והחלויות המשפטיות זה עולם מפני עצמו, וכל דבר צריך לך
להבין מה נדרש לו בשביל החלויות המשפטיות שתלויות באותו נושא. אבל ככה זה ברור ביחס לקניין. גם פה כשאנחנו אומרים שצריך מחשבה לשם גיור, זה אומר שאני צריך מחשבה שמגדירה את התבילה כמציאות של תבילה לגיור, ולא רחיצת הגוף או לדעת כל מיני דברים אחרים. בסדר? זה הפשר של המחשבה הזאת. אבל מה שאני עדיין מתלבט, זה לא שנדרשת מחשבה ותפקיד המחשבה להגדיר את המציאות של התבילה הזאת כתבילת גיור, אלא האם התבילה של הגיור זה פעולה שאדם עושה, הגוי עושה, בגופו, שיוצרת תוצאה, או שזה לא פעולה שלו, אלא זה מצב שבו הוא נמצא, והתורה מגדירה שאם יש לנו גוי בתנאים המדוברים, שיש לו מילה, תבילה וכולו, עם המחשבות ועם כל מה שנדרש, אז התורה מגדירה אותו כגר. אני אסביר את ההבדל בין פעולה לבין מצב. כשאדם מדברים על פעולה, אנחנו מדברים שאדם יוצר את התוצאה. זה נקרא פעולה. שאדם הוא הפועל. כשאנחנו מדברים על מצב, זה אומר שהאדם לא פועל בו דבר, אלא האדם מצוי במצב מסוים, ויש הלכות. בוא ניתן דוגמה. נניח ניקח טומאה. אדם נכנס לתוך בית והיה שם מת. אז ההלכה היא שהוא נטמא. אנחנו לא צריכים פעולה מצד האדם. נכון שאני צריך שהוא ייכנס לתוך הבית, אבל האדם לא יצר את החימה. האדם הביא את עצמו למצב מסוים, של להיות באוהל אחד עם המת, ודין התורה הוא שאם יש מצב של אדם, מציאות של אדם שנמצא באוהל אחד עם המת, הוא מקבל טומאה. הוא הופך להיות טומא. לעומת זאת, כדי שאדם יוגדר כבעלים על חפץ מסוים, אני החפץ שנמצא פה, והאדם יוגדר כבעלים, צריך לעשות פעולה מצד האדם, שהיא תיצור את התוצאה, האדם יוצר את התוצאה של הבעלים. זאת אומרת, זה לא שהאדם נמצא במצב מסוים והתורה קובעת שהוא בעלים. האדם עשה את הבעלות. האדם עושה את הבעלות. כן? זאת אומרת, יש חלויות שחלות על האדם, שהאדם עושה את התוצאה, כמו ביחס לחפירת בור. האדם עשה את הבור, האדם עשה את התוצאה של הבעלות, ויש מצבים שבהם האדם מצוי במצב מסוים, והתורה קובעת שבמצב הזה תחול חלות כזו או תחול חלות אחרת. בתבילת גירות, כשאדם תובל, ואנחנו רואים תובל, הגוי תובל במחשבה לגירות. האם העניין הזה של התבילה זה מצב שהוא מצוי בו? והתורה קבעה, אם הוא מצוי במצב כזה, אז יש חלות גירות, או זה פעולה שהוא יוצר את התוצאה של הגירות. נראה שיש ראיה מהגמרא שתבילת גירות זה מצב ולא פעולה. מה הראיה? כתוב בגמרא ביבמות דף מי עמוד בית, הבאנו לכם לראות, שם הגמרא מביאה מקרים שבהם היה סיפור עם כאלו שהחזיקו אותם כישראל, אבל מה קרה ביחס לתבילה שלהם, אם הם תבלו לגירות לפני שלושה וכולו, זה דבר שלא היה ברור. הגמרא שם אומרת שאיך בכל אופן, אנחנו יכולים לחשיב אותם כגרים, לשון הגמרא, מי לא טבלה למידותה, מי לא טבל לקריו. זאת אומרת, הגמרא אומרת, אם ידוע לנו על אישה גויה, שהיא נהגה מנהג בנות ישראל, היא גויה, ידוע שמסתור שלי גויה, נולדה גויה, זה ידוע לנו. אבל אחרי זמן אנחנו רואים אותה נוהגת, מנהג נשות ישראל לטבול לנידות, אומרת הגמרא, מבחינתנו הדבר הזה הוא סיבה להגדיר אותה כגיורת. או אם יש לנו גבר, גוי, שידוע לנו שהוא היה גוי,
ועכשיו אנחנו פוגשים אותו באופן כזה שהוא טובל לקריון, הוא נוהג מנהג ישראל לטבול לקריון, אנחנו על ידי זה יכולים לקבוע שהוא גר. יש ויכוח בראשונים מה מדובר שם בסוגיה, יש את הרמב״ם ויש את שאר הראשונים, אבל אם ראיתם שהמטרה של אותו ספרות ראשונים, הם הבינו שכוונת הגמרא היא שאותה תבילה לנידותה, ואותה תבילה שלא לקריון, הם התבילת גיור. הרבה מבין שהסוגיה מדברת שזה סימן שהיה גיור בעבר. זאת אומרת, אם הוא נוהג ככה, זה סימן שהוא כבר התגייר בעבר. ככה רמבה תבין. אבל הראשונים האחרים הבינו, ולא בהכרח שהרמבה חולק עליהם מדינה, חולק בפרשנות של הסוגיה, אבל הראשונים האחרים הבינו שכוונת הגמרא לא בתור סימן לזה שהיה פעם גיור. כי אם לא כן, מה פתאום שהוא יתנהג כמו ישראל או שהוא יתנהג כמו ישראלי. אלא זה גוף התבילת הגיור. כך רואים מהשפות ששם דנו איפה היו שלושה בתבילה. אם זה רק סימן למה שהיה בעבר, אני לא צריך שלושה בתבילה של הנידות. ואז הם חיצו, או שעוד לא צריך שלושה לעיכוב, אז תעשו את זה בדחממים, בשביל אנחנו נראות. השאלה שלהם ושל ראשונים אחרים רואים שהם הבינו שזאת התבילה היוצרת את הגיור. ואנחנו שואלים שאלה פשוטה. אם נניח שטבילה זה פעולה של האדם, שהאדם פועל את זה שהוא הופך את עצמו מלהיות גוי ללהיות גר, איך זה יקרה בטבילה של קרי או בטבילה של עידות? נכון שזה טבילת יהדות, אבל זה לא הטבילה עם המחשבה ליצור פה גרות. אם אני סבור שטבילה זה פעולה של האדם, ברור שאני צריך שבמודעות של האדם תהיה, שהוא על ידי התבילה הזאת, רוצה לשנות ממצב של גוי למצב של גר. ברור שכשהיא תובלת ללידות, אין המחשבה כזאת שעכשיו בשנה את עצמה, מאותה גוי לאותה ישראלית. היא תובלת בגלל שהיא רוצה לנהוג, כמו היהודיות שהן תובלות. אז יש פה תפילה שהיא מנהג יהדות, אבל אין פה תפילה עם מחשבה של יצירה של שינוי מגוי לישראל. אז איך זה מוכיח? מה? נכון, אני פה אני רוצה להוכיח שזה מציאות. לא, אז אתה רוצה להגיד שזה רק סימן למה שהיה בהיסטוריה. הראשונים לא למדו ככה, התוספות שם ששואלים איפה יש פה שלושה בתפילה הזאת, אנחנו חושבים חידושים, או שלא צריך שלושה, או שזה שזה פורסם זה כאילו יש שלושה, רואים שהם הבינו שזאת התבילה שיוצרת. איך הם החליטו? הם לא החליטו, אבל אני צריך לראות את התבילה, אני לא יודע. זה מה שאני רואה, אז עכשיו מבחינתי זה מה שיש. אולי כן טבלה, אם שיכולים לא את הטבלה, לא יכולים לראות את המשל בהיסטוריה, ככה הראשונים הבינו. חוץ מהרמב"ם. אבא הוא אומר, מי שמתנהג ככה, סימן שכבר היה משהו בעבר. הם לא קיבלו את זה, זה לא סימן העבר, אלא זה. זה מה שיוצר, ואנחנו אומרים, אם אנחנו מניחים שהטבילה של הגוי, המשמעות היא פעולה שעושה בעצמו, ליצור לעצמו את הגאות, אז זה לא יעזור הטבילה כשיש לה מחשבת יהדות. כי אין פה טבילה ליצור את השינוי. זה דומה לעודר בנכסי הגר וסבור שלא אין. זאת אומרת, מה עובר לו פרות? שהוא יהודי, לכן הוא מתייחס בצורה כזאת. אבל מבחינתנו הרי זה לא אמור להספיק, אם צריך להיות, אם זה פעולה מצדו. מכאן רואים שזה לא פעולה מצד הגוי, ואפשר להבין גם מסברה למה זה ככה, זה לא פעולה מצד הגוי. התבילה זה מצב שהגוי מצוי בו. ואם אנחנו שואלים איזה כוונה צריכה להיות בתבילה הזאת, אם הסוגיה שם מוכרח, שלא צריך אפילו כוונה לשם גירות, צריך כוונת יהדות. זאת אומרת, אם במחשבה של האדם יש מחשבה על זה שהפעולה הזאת היא פעולת יהדות, זה המחשבה שלו, זה פעולת יהדות, זה מועיל. דרך אגב, משם מוכר גם שצריך מחשבה. כי אם נניח שלא צריך מחשבה, זה גמרא יכלה להגיד מה, הוא לא יתרחץ בנהר? למה היא צריכה שהוא יתבול לקריון? יכלה להגיד, מה הבעיה? מבחינתנו הוא גר, כי הוא מתרחץ בנהר. פשוט שצריך מחשבה, זה
כמו שאמרנו, זה גם היה פשוט לולי הסוגיה, זה היה סוגיה מה שהיא כותבת. אבל אנחנו דנים בשאלה, מה תפקיד, מה משמעות המחשבה, או מה משמעות התפילה עם המחשבה. האם המשמעות שהוא פועל על עצמו, לשנות את עצמו מגוי לגר, לישראל, או שזה מצב שמצוי בו. והתורה אומרת, גוי שהיה מצוי בתנאים מסוימים, חלה עליו קדושת ישראל. זה מה שמוכרח בתוך הסוגיה. כמו שאנחנו רואים עכשיו. בסדר? בואו נתקדם מעלה. הרמב"ם יכול להסכים לזה. מה שהוא הסביר את הסוגיה, פשוט הבין אותה באופן אחר, הוא חסך מעצמו את כל הקושיות שלהם. ברגע שהם הבינו, תראה, גם הוא לא חסר, לא חסר לו חידושים בהקשר הזה, כי מאיפה אתה בטוח שזה מה שהיה? אולי הגויה הזאת, ראתה שהשכנה שלה, היא הולכת פעם בחודש למקווה, והיא אמרה לה, מה אני אעשה ככה, אני רוצה להיות כמו היהודים. מי אמר לו שבהיסטוריה שלה היא כבר הלכה לבית דין וטבלה לשם גיור וכו', מי אמר שזה היה? זה. אז הרמב"ם אומר שזה מה שהסוגיה מחדשת, שאנחנו תולים שכנראה דבר כזה היה, כי מן הסתם גוי לא התעורר בבוקר והתחיל לטבול במקווה. כנראה זה כבר היה משהו בהיסטוריה. הראשונים, על הנקודה הזאת, הוא יכול להיות, אני יודע מה, שמכל מיני סיבות חברתיות, גוי התחיל להתנהג מנהגי ישראל. אלא על כוחך, הגמרא מבינה שזה גופה יוצר את הגיור. כך הבינו, ואז הם שאלו, אז איפה היה פה שלושה? יש לי זאת שואלים, תרצו כל מיני תירוצים, כל הראשונים. בסדר, לא בהכרח שיש פה מחלוקת דינית, זאת אומרת, יכול להיות שהם יסכים, הם יכולים, הרמב"ם יכול להסכים לדברי הראשונים, רק הוא טוען שהסוגיה לא דיברה על נסיבות כאלה, ואם היא תדבר על עניין כזה, אז אנחנו נסתבך, מה נעשה עם השלושה וכו', כמו שהראשונים שאלו. בסדר? נתקדם. עכשיו, מה שיוצא, דבר מעניין. יוצא לנו ככה, יש לנו את המושג, כן, בוא ניקח את הרמב״ם, אבל גם הראשונים אחרים בכיוון הזה, לא לרמב״ם בהקשר הזה של הסוגל, מה שדיברנו על קבלת מצוות, זאת אומרת גוי שהוא בליבו מעוניין להיכנס לחטופי השכינה, והוא עושה, בוא ניקח את הגויה, והיא הייתה מצויה, עכשיו אני משתמש במינוחים שכרגע הוכחנו אותה, היא הייתה מצויה במצב של תבילת יהדות, נכון אפילו, תבילת יהדות, טבלה לנידותה, תפילה שיש בה מנהג יהדות, דרך אגב, לפי זה יצא, שנניח התפילה לשם גירות, זה לא לשם גירות, תפילה לשם גירות זה תפילת היהדות הראשונה שיש לה. תפילת היהדות הראשונה שהגוי עושה, זה התפילה לשם גירות, זה תפילת היהדות הראשונה. כי כל גוי שרוצה להיות יהודי, הוא צריך תפילה כזאת מהתורה. אז זה תפילת היהדות הראשונה. כן? ככה יוצא מתוך הסוגיה, לפי מה שאנחנו אומרים. אז, אחרי אם אכן בגוי יש את המציאות הזאת שעליה דיברנו, תחול עליו קדושת ישראל, כן, הוא יהפך להיות, כן, עם קדושת ישראל. זה בעצם מה שאנחנו רואים עד לפה. יש מקום לדון, כן. תבילת היהדות, הכוונה תבילה שהוא מחויב בה מצד היהדות, או תבילה שהיהדות אומרת שהיא עושה משהו? תבילת היהדות זה תבילה בעלת צביון יהודי. או תפילה לפני ראש השנה, תפילה... גם יכולה, כן, תפילה לקריאו, זה לא תפילה שהוא חייב. כן, תפילת יהדות. תפילה שיש בה משמעות יהדות, מבטאת משמעות יהדות, או שהיא בהקשר של משמעות יהדות. זה מה שצובע את התפילה הזאת, מגדיר אותה. זה מה שאומרים תוך הסוגיה. מה הסברה בזה שהוא לא יכול לרדת לרזולוציות של מצוות מוגדרות, בגלל שהוא עדיין גוי? מה הסברה שמה? שאנחנו אומרים שדווקא התביעה שהוא עושה עם הכוונה זה לשם ילוד, זה לא דווקא למעשה. לא, לא בגלל זה, למה לא לשם ילוד? אם אתה שואל למה אנחנו אומרים שהוא לא פועל את ה... זה מה שאני מתכוון, למה הוא לא פועל על עצמו, להפוך את עצמו מגוי לדעתי, כי איך הוא יהפוך את עצמו לישראל? איך זה יקרה? גוי יש לו יכולת ליצור ישראל, לא יודע מי יכול ליצור את זה. למרות שגם ישראל לא יכול ליצור ישראל, הוא פשוט כזה. גם ודאי שגוי לא יכול ליצור את עצמו להיות ישראל. כאילו, מה את אומרת, איך הוא יעשה את זה? הוא יכול ליצור את עצמו להיות ישראל? אלא מה, אם הוא נמצא בתנאים מסוימים, אז אפשר להכיל עליו של ישראל. התורה קבעה שהוא ישראל. כן. עוד
אין שום בעיה שתבילה מפעילה שתי דברים. כלומר, גם אם אתה רואה שום מידה, אצל אחד היא מפעילה את מצב התארה של המידה, ומצד שני... אין בעיה בזה. זה לא אמור להיות, זה לא אמור להיות. בסדר, בוא נתקדם. אנחנו עכשיו רוצים להתבונן בשאלת בית הדין. כן, אז דיברנו על התפילה. מילה בשאלה אם מילה צריכה כוונה, כוונת יהדות, או מילה לא צריכה כוונת יהדות, לא, לא ברור לי. יכול להיות שמילה לא צריכה כוונת יהדות. עוד שאלה. בגלל זה, הגמרא שם ביחס אליו לא דנו בשאלה האם הוא נימול ליהדות. עוד שלא צריך, עוד שמילה זה הסרת העולה וזה נגמר העניין. כאילו זה יותר הסרת מונע, פחות משהו במשמעות חיובית. לא יודע, אני לא אומר שלא חד משמעי בעיניי, אבל בעצם התבילה זה כמו שאמרנו, זה כן מפורש בתוך הסוגיה. מה התפקיד של בית הדין? אני קודם כל רוצה לדון בשאלה, באיזה מהשלבים שאמרנו אנחנו צריכים את בית הדין, דיברנו על הודעת המצוות, על קבלת המצוות לפי תוספות, דיברנו על המילה, על התפילה, באיזה מהעניינים האלה אנחנו נדרשים לבית הדין. טוב, אז בדבר הזה יש לנו מחלוקות בראשונים, אני רוצה קודם כל להציג את הסוגיה, ולהבין מאיפה נוצרו המחלוקות. כי בסוגיה יש דברים עמומים. בגמרא בדף מ"ו א', ב' בעשרת דיברות, מובא ככה, אמר רבי יוחנן, גר צריך שלושה משפט כתיבי. זה לא שאומר רבי יוחנן. כתוב ביחס לגרות את המושג משפט, וכאן לומד רבי יוחנן שגר צריך שלושה. רבי יוחנן לא אומר לנו איפה בהקשר של הגרות צריך שלושה. באיזה עניין בגרות אנחנו צריכים שלושה. שאמרנו, כוונת מצוות, הודעת מצוות, תבילה, מילה, לא כתוב פה. יש לו ברייתא, בדף ממזיים ומזיים א', זה ממה של רבי יוחנן, יש לו ברייתא ממזיים ומזיים א', שם כתוב, ושפטתם צדק בין איש ובין אחי ובין גרו, מכאן אמר רבי יהודה, גר שנתגייר בבית דין, הרי זה גר, בינו לבין עצמו אינו גר. כן, פה אנחנו התקדמנו קצת, יותר מאשר מה שכתוב ברבי יוחנן, כי פה כתוב שהבית דין הוא לעיכובה. ברבי יוחנן כתוב, גר צריך שלושה, משפט קטיבה, הוא לא כותב שזה לעיכובה. יכול להיות זה לא לעיכובה, רק לכתחילה. לעומת זאת פה אנחנו מוצאים שהשלושה, הבית דין, זה לעיכובה. להתגייר בינו לבין עצמו, דהיינו לא בפני בית דין, אינו גר. אבל גם פה לא כתוב לנו באיזה שלב, באיזה עניין, בתהליך הגיור, אנחנו צריכים לבית דין. זה נשאר סתום גם אחרי הברייתא הזאת. בסדר? בואו נשאיר את זה בתור שאלה, אתם מבינים לבד שזה קר פורה לדיונים סביב העניין הזה אצל רבותינו הראשונים, כי לא כתוב בגמרא איפה צריך לשלב את ה... לא כתוב מפורש, איפה צריך לשלב את הגיור, את הבית דין. אבל אני רוצה כמה פרטים ככה כדי שנראה את כל התמונה, קודם כל לגבי מספר הדיינים. כן, פה כתוב בגמרא שלושה. אז יש מחלוקת בין רבותינו הראשונים, זה שאלה איך מסבירים, מה זה בית דין לגנין עם המונו, אמור דרך כלל מביא בשם רבנו שמחה, שמהתורה מספיק דיין אחד. כן, כמו שמוצאים בדיני הלוואות, בצדק תשפוט עמיתך, מה שגמרא אומרת, תודה בסכת סנהדרין. ובדרבנן צריך שלושה. זאת אומרת, זה ודאי שצריך בית דין, זה אין חולק, רק השאלה מה מניין הדיינים, אז הוא אומר שמדאורייתא, מספיק אחד ומדרבנן שלושה, הרשב"א, סליחה, רוב הראשונים אומרים שצריכים דווקא שלושה. מהתורה. מהתורה. האם זה לכתחילה או גם לעיכוב, תכף נראה. אבל בכל מקום, זה מחלוקת האם התורה עצמה דרשה אחד או שלושה. צריך מה מתקדם? האם צריך שהדינים האלו סמוכים? אתם יודעים שבדיני ממונות אנחנו מחלקים, במגזלות וקבלות, צריך שלושה סמוכים, או גם בדינים אדיוטות. סמוכים זה הכוונה סמיכה, לא שעשו בחינות לרבנות ונתנו להם, אלא הכוונה איש מפי איש, כמו שרבנו, אין לנו היום אנשים כאלה, כי הסמיכה בטלה כבר בתקופת התנאים בצערנו. האם צריך סמוכים, גם בזה יש מחלוקת בין רבותי הרבים, שאם תוספות דיבור המצרים משפט כותבים, שצריכים סמוכים לעיכובה, ואז הם שאלו לפי זה איך שגרים בזמן הזה, וראים לנו סמוכים, אומרים לתוספות, שליחותי הוקעתי.
כפי שתתם שליחותי הוא, זה איזה עיקרון משפטי שמאפשר שדיינים לא סמוכים מכוח דיינים סמוכים, גם אם לא קיימים בעולם, כי אין לנו היום אף אחד חי לא סמוך, הם יכולים לדון מהצלת הסמכויות של בית הדין הסמוך האחרון בעולמנו. לא ניכנס לאיך זה עובד, זה לומדים את זה בתחילת עשרת סנהדרין. בכל מקום, זה שיטת התוספות. אבל יש רבים מן הראשונים, רב בריטב"א, כסף וכולו, הם אומרים שהתורה לא דרשה סמוכים, דרשה שלושה, אבל לא חייבים שיהיו סמוכים. גם שלושה אדיוטות הם קשירים. תוספות מוכרחים לומר את מה שהם אמרו, כי לא ייתכן לומר שאי אפשר לגייר היום. כי מה עשים בכל יום שמגיירים? זה גם הזמן שאנחנו אומרים לגבי קורבן, שלמרות שהוא בטלו הקורבנות עדיין אפשר לגייר, בלי שסובר שקורבן זה לגופו. אבל כל דבר זה לגופו. זאת אומרת, אם לא היינו מוצאים את הפטנט ששליחו תאיו, אז מזמן שבטלה סמיכה, אז לא היינו כל מגיירים. למי שסובר שקורבן זה לגופו, מה הפטנט בקורבן? לא, אז הוא צריך להביא מקור לזה שהתורה סוברת שזה לגופו רק בזמן המקדש ולא בזמן הזה. בדרך כלל מקור לכל העניינים האלו זה מה שכתוב בתורה לדורותיכם. בזה התורה רומזת שגיור יכול להיות לדורות. עכשיו, זה בעצם אומר שאפשר להתגבר על החסרונות האלה. עכשיו, באיזה אופן, אז ככה שעושה אותו דבר. כן. אבל מה זה ידיעות? ידיעות זה שלושה אנשים שהם לא סמוכים. אתה שואל מה רמת הידע התורני שלהם צריכה להיות? באופן פשוט לא צריך להם ידע. רק לראות? או שלושה להתרת נדרים, הם צריכים קצת יכולת להבין את העניין, לא עושים שלושה שהם לא מבינים מה קורה פה בסביבה, אני מסתבר ששלושה בולי עץ לא יעזור. אז מסתבר שצריך להיות להם איזשהו קשר והבנת העניין באופן כללי. אבל לא צריך שהם יהיו מומחים וכו' וכו'. בסדר? בואו נתקדם. טוב, אנחנו חוזרים לשאלה. איפה אנחנו צריכים שלושה? איפה אנחנו צריכים את הבית דין? זה לא משנה, אחד, שלושה, סמוכים, לא סמוכים, זה פרטים. איפה אנחנו צריכים את הבית דין? אז אמרנו באמרות שהבאנו, גם ברבי יוחד וגם בברייתא, לא כתוב. אבל, בואו נראה, יש לנו גמרא בדף מ"ו עמוד ב', שם הגמרא אומרת שצריך שלושה בטבילה. טבל בפני שלושה, ככה לשון של הגמרא. זאת אומרת, צריכים להיות בית דין בזמן הטבילה. טוב, פרט חשוב. לא ראינו את זה ברבי יוחנן בר בברייתא, אבל הנה, בגמרא זה מובן. יש לנו בברייתא, בדף מ"ז עמוד ב', שם הברייתא מביאה לגבי הודעת המצוות, שם כתוב, ושני תלמידי חכמים מודיעים את המצוות, עובדים שם וכולו, בגמרא כתוב, שניים זה לאו דווקא, אלא צריך שלושה. מה? אבל על הודעת המצוות, כן, נכון. רואים את זה גם בתפילה. לא כתוב, ויש... בתבילה, נכון, נכון. נכון, זה בדיוק מה שאני אומר. אז עכשיו רואים שהתבילה, גם בגמרא הזאת בזף עם זין מודיעות בברייתא, רואים שצריכים בית דין בתבילה, וגם בהודעת המצוות השנייה, כן, בהודעת המצוות שבתבילה. מה זה השני תמיד? שלושה. שלושה, כן, כבר אומרת שניים, זה שלושה, כבר אומרת. טוב, מה אנחנו יודעים על פי רבותינו הראשונים? אנחנו לא ניכנס ממש להכל, אני רק אתן לכם משהו פרקים. הרמב״ם, ביסורי ביה י"ג, כותב שצריך שלושה לעיכובה בתפילה. שלושה לעיכובה בתפילה, לגבי הודעת המצוות. אז הוא אומר שלכתחילה צריך לעשות שלושה, אבל ראינו את זה כבר פעם שעברה, שאנחנו אומרים גם אם לא הודיעו לו בכלל מצוות, בטח זה לא הודיעו לו בכלל. אז זה בסדר. אז ודאי שלא היה פה שלושה. לגבי המילה, לגבי המילה, כן, בפרק ג' הלכה ו', שם משמע, כן, פרק י' ג' הלכה ו', שם משמע שלא צריך שלושה, ככה משמע לדייק שם, שלא צריך שלושה במילה, אפילו לכתחילה. זאת אומרת, מילה צריך שיהיה מילה, אבל לא צריך שיהיה בית דין. זאת אומרת, לפי זה בפשטו, הבית דין הם נצרכים בזמן התפילה. אבל אפשר לדייק את זה גם אם נצרים פרק י"ג אולי, כמו שגר שמל ולא תורת אבל ולא מל, אז הוא מתייחס רק לתפילה של קו שלוש. נכון, זה הדייק שלך, פרק י"ג. בסדר? זה הרמב״ם. התוספות. זה לא פשוט ברמב״ם? אם זה תפילה,
ואם מתבילה הוא צריך שלושה, כן? למה? נאמר. אם אתה תופס את המילה כמשהו שהוא, כמו שאמרנו, שהוא יותר הסרת העולה, זה לא כאקט יוצר, לא כמצב שיוצר תוצאות, אז אפשר בקלות להפחיד. מה עוד שתבילה תמיד יצרכת, גם אצל אישה. תבילה היא לא תמיד. תבילה תמידה לתוקן קודם שם, מה לבית אבל לפני שלושה ימים? מה? השאלה איך אתה קורא את זה? מה? בטבע של שלושה. בטעמים, תראה לך רמב"ם מטעמים. טוב, בקיצור, בואו נתקדם. דרך אגב, השולחן ערוך בבית יוסף, הוא לקח את הרמב"ם ופירש אותו, לא, דעתי, לא כפשוטו, אלא פירש אותו כמו שהסביר הרמב"ם בדעת הרי"ף. וזה שהרמב״ם יראה את עצמו כתלמיד של הרי"ף זה נכון, רק השאלה איך מפרשים את הרי"ף עצמו. אני לעניות דעתי הבנתי שהרמב״ם מבין את הרי"ף באופן מסוים, כמו שאמרנו, והרמב״ם הבין את הרי"ף באופן אחר. שתי הבנות בריף, והשאלה מה סובר הרמב״ם. אז הבית יוסף הבין את הרמב״ם כמו שהבין הרמב״ן בדעת הרי"ף, לא כמו שהצגנו. עכשיו תכף אני רק אזכיר את זה בראשי פרקים, כי אנחנו חייבים להזדרז. התוספות. ביבמות מימי עמוד ב', שם התוספות אומרים שתי דרכים. בדרך הראשונה הם כותבים שצריך שלושה לקבלת מצוות לעיכובה, קבלת המצוות, זה התוספות שהזכרנו, שמילים שקבלת מצוות זה אקט, שצריך להיות בפני בית הדין, וזה לעיכובה. זה באפשרות אחת, ויש עוד ראשונים שככה נוקטים, ולגבי התבילה, כן, לגבי התבילה, התוספות אומרים שלא צריך שלושה. זה מסביר להם איך יכול להיות שאם היא טבלה נמדותה, ששם לא יהיו שלושה, זה מועיל. כך התוספות אמרו בדרך הזאת. הוא לא צריך לעיכובה בשלושה. מה? מה שאומרים שצריך שלושה? מה? לא לעיכובה. נכון, אבל לא כתוב לעיכובה. אנחנו דברים בשאלה אם זה לעיכובה. לכתחילה כן, אבל לא לעיכובה. דרך אגב, לכתחילה בדיעבד, בעניינים כאלה יכולים להיות דאורייתא. זה לא אומר שזה דרבנן. זה יכול להיות דאורייתא. כן, בואו תראה לכם דוגמה. בקורבנות יש לנו הרבה הלכות לכתחילה בדיעבד, וזה הכל דאורייתא. יש לנו הלכה שהקורבן צריך להיות לשם הקורבן. אבל זה לא מעכב בדיעבד. גם אם זה היה בסתמה, זה בסדר. ולכתחילה צריך להיות לשמה. וגם אם עשית את זה שם קורבן אחר, הקורבן כשר, רק לא על הבעלים בשם קורבן. יש הרבה הלכות בענייני קודשים, שזה לכתחילה בדיעבד דאורייתא. בדרך כלל זה הולך לא תופסים דברים בצורה כזאת. כי אתה אומר, אם התורה דרשה, אז זה מעכב, אם לא דרשה, אז לא צריך. אז אם כן, אז רק מדרבנן. פה, כמו שדובר בענייני קדושה, אפשר להבין שיש לכתחילה בדיעבד דאורייתא. בסדר? אז לעיכובה, מדברים מתי זה לעיכובה, התוספות אומרים בדרך ראשונה רק בקבלת המצוות. בדרך השנייה התוספות אומרים שזה לא רק בקבלת המצוות, אלא צריך בית דין בתבילה עצמה לעיכובה. לא ברור כל כך מה אם סוברים לפי הדרך הזאת. כן. טוב, יש עוד ראשונים, לא ניכנס, יש רמב"ן וכו' וכו', אבל פשוט אנחנו צריכים להזדרז, רק שנבין את העיקרון. הקיצור, מה שיוצא, בנקודה המרכזית. אנחנו ודאי צריכים בית דין בתהליך הגיור. איפה הבית דין נצרך לעיכובה? רוב רבותינו הראשונים אומרים שבתבילה אנחנו צריכים בית דין לעיכובה. ככה רמב״ם, ככה רמב״ם, ככה רמב״ם רצה לומר בדעת הרי"ף, רק הרמב״ם אומר בדעת הרי"ף שאם היו שלושה בקבלת המצוות ובמילה, גם אם בתבילה לא היו, זה נחשב שזה כמו בפני בית דין, כי היו שלושה בהתחלת התהליך שלו, ככה רמב״ם רוצה לומר שלו. גם אם בפועל לא היו שלושה בזמן התבילה, אבל היו קודם לכן, זה מועיל כאילו הם נמצאים גם בזמן התבילה. מכל מקום, רוב רבותינו הראשונים אומרים שבתבילה צריכים שלושה לעיכובה, התוספות בדרך אחת מחדשים, שבקבלת המצוות צריכים שלושה לעיכובה, אבל אין צורך בשלושה לעיכובה בתבילה. כן? אבל ככה נקטו רוב רבותינו הראשונים. הלאה, אני רוצה לעבור לשאלה הבאה. מה תפקיד בית הדין? מה הבית דין עושים שם? בסדר, אני רוצה לתמצת קצת את מה שדיברנו עד עכשיו, דיברנו ככה. אמרנו שהתבילה, יכול להיות שגם המילה היא כזאת, זה מציאות, מצב, שבו הגוי מצוי, צריך תבילת יהדות, כלומר צריך תבילה במשמעות של יהדות, לא דווקא לשם גירות, אלא במשמעות של יהדות,
הוכחנו מתוך זה שטבילה זה מצב, שהתורה הגדירה שבמצב כזה, התורה קובעת שתחול על הגוי, חלות של שם גירות או שם ישראל, כן, כשנתמלאו כל התנאים הנדרשים, אחד מהתנאים זה בית הדין, בית הדין נצרח לעיכוב, כמו שראינו על פי רבותינו ראשונים, לאור הראשונים בתפילה, לחלק מהראשונים בקבלת המצוות, מכל מקום ודאי שבהליך הזה של הגיור, אנחנו נדרשים לבית הדין באיזשהו שלב. והשאלה שלנו, לשם מה אנחנו נדרשים לבית הדין, מה התפקיד שלנו? אני לא שואל מה הם צריכים לעשות, מה הם צריכים לעשות אני יודע, הם צריכים להיות נוחים באותו, כמו שאמרנו, מסתבר שהם צריכים להיות מודעים למה שיש כאן, כן, זאת אומרת, אם נשים שלושה אנשים שאין להם מושג מה קורה פה, מסתבר שאי אפשר לחשיב אותם כבית דין לגיור, זה מבחינת המציאות מה צריך להיות. אז מסתבר שהם צריכים להיות נוחים פה, ומסתבר גם כן שהם צריכים להיות מודעים, מודעים שיש פה טבילת גיור, נניח שאנחנו צריכים אותם, כן? שיש פה טבילת גיור, מצד האדם הטובה. אבל מה התפקיד שלהם? בסדר, הם מילאו את התנאים, שלושה מודעים שזה גיור וכו', מה אני צריך אותם? למה אני שואל מה אני צריך אותם? בדרך כלל הם מושג בדין לקוח לנו מהוראות של בית הדין, פסקים של בית הדין, ובואו נסביר מה קורה במצבים של פסקי בית דין. בואו ניקח שאלה שמגיעה לבית הדין בענייני איסור ויתר. מה המשמעות של שאלה שהגיעה לבית הדין בענייני איסור ויתר? אז באופן פשוט לבית הדין תמיד יש שני תפקידים. אחד זה לברר מה הוראת התורה, כן? בסור היתר אנחנו רואים פה דיונים ביחס למציאות. המציאות מובאת לבית הדין על פי האדם השואל, כן? נניח שרובן הלך לבית הדין, שאל שאלה, כך וכך קרה לי, ובוא נניח זו שאלה מסובכת שאמרו לו הדיינים בעירות, מה, לך רק לסנהדרין. תעלה לירושלים, לך לשכת הגזית, שם תציג את המציאות כמו שאתה שואל אותנו, ותברר אצלם. טוב, אז הוא מגיע, מציג את המציאות, זה לא טוען ונטען בדיני ממונות. זה אדם שמציג את המציאות כמו שהוא יודע אותה, ובית הדין עכשיו צריכים לפסוק לו. מה בית הדין עושים? הם עושים שני דברים. אחד, הם מבררים את הדין, זאת אומרת, זה בצד הראשון, זה נקרא בירור הדין, בצד שבירור הדין זה בהתחלה משהו לימודי, ואחר כך יש גם הכרעה על פי רוב, כן, אני מניח שאם מחלוקת, אחרי יומר אסור, אז מחיים על פי הרוב. ואחר כך הם מורים לאותו אדם, הוראת בית הדין. כלומר, יש לנו את בירור הדין, זה השלב הראשון, והשלב השני זה הוראת הדין. ומה המשמעות של הוראת הדין? הוראת הדין מחייבת את האדם, זאת אומרת, האדם מחויב לדיני התורה, על פי ההוראה הניתנת ממשה רבנו מסיני, אלא מה? יש מצבים שבהם האדם לא ידע בעצמו מהי ההוראה של משה מסיני, ולכן הוא הלך לבית דין, ובית הדין היה הליך של בירור הדין והוראה, והוא צריך להקשיב להוראת בית הדין. דרך אגב, ככה, מה שנראה לי, נניח שאדם היה יודע את הדין בעצמו, אני רוצה לחדד את זה קצת, מה זה הוראת בית דין? נניח שאדם היה יודע את הדין בעצמו, אז היה פה, נניח יש פתיחה, והאדם יודע שזה חלב, הוא יודע שחלב אסור, אז הוא היה מחויב לנהוג מעשית איסור חלב, בגלל שיש הוראת התורה של איסור חלב. כשהוא הלך ושאל את בית הדין, ועכשיו בית הדין אמרו לו, יש פה איסור חלב, הוא מחויב להנהיג הנהגה מעשית שפרישה מהחתיכה הזאת עם האכילה, בסיבת איסור התורה, הוראת התורה של איסור חלב. אבל יש לו, כן, זה עובר דרך הוראת בית הדין, כלומר, יש לו מחויבות להישמע להוראת בית הדין בנוגע להוראת התורה באיסור החלב. זה קצת יותר מורכב מאשר כשהוא יודע את זה בעצמו. כשהוא יודע בעצמו את ההוראה, אז ההוראה חלה לו מכוח מה שניתן בסיני. כשזה עבר דרך בית הדין, אז יש לו מחויבות להוראת בית הדין באיסור התורה של איסור החלב. יכול להיות שזה לפעמים על ענייני חיוב קורבן במצב של חטאת, של שגגה בעקבות תורת בית דין. זה הסוגיות במסכת תוראיות, ואיך זה מושג שפרעות בית דין. בסדר? בואו נתקדם הלאה. אחרי הוראת בית דין בפשטות, אם חלה עליהם ההוראה שלו, אז גם אם עכשיו הוא יתברר לו אחרת, נניח שהוא ילמד את הסוגיה ויתברר לו אחרת, הוא יהיה מחויב לעשות על פי ההוראה
כן, זו דוגמה נפקמית. אבל לעומת זאת, אם הוא לא שאל אותם, ובהתחלה הוא למד את הסוגיה, נראה לו מותם, היה נראה לו אסור. עכשיו הוא למד את הסוגיה, עוד פעם נראה לו מותם, הוא יכול לנגן לדעת את זה. כי לא חלפו כלום. אבל ברגע שהוא שאל אותם, חלה ההוראה שלהם. כן, וההוראה שלהם חייבת אותו. לא נקדם, זה קצת עיסוק בכלל. הנושא הזה של ההוראה. אבל אני כבר ככה פתחנו פתח כדי להבין את זה. שההוראה חלה עד יסוד הוראת התורה, שהוראת התורה מחייבת את האדם להוראת בית הדין. טוב. כל זה טוב ויפה, בדיני איסור והיתר, גם בדיני ממונות אני מבין שיש ריב על בית הדין מבררים ומחיים לפי כללי המשפט, כל זה קצת שונה מאיסור והיתר, זה לא הסוגיה שלנו. אבל פה מה הם עושים? מה הם עושים? מה הם פוסקים פה איזה, יש פה משהו לברר? יש פה איזה הלכות שצריך לברר? יש פה איזה הוראות שצריך להורות פה? מה התפקיד שלהם? זה לא כמו בדין שאנחנו מכירים אותו ב... דיני איסור והיתר ודיני ממונות, שיש, כמו שאמרנו, יש תפקיד של בירור הדין, יש תפקיד של הוראת הדין, והוראת הדין, כמו שאמרנו, היא מחייבת פה, מה? איזה הוראה יש פה? אז התשובה, אין פה הוראה. זה ברור. אבל מה כן? אז יש אולי אפשרות לתפוס את זה ככה, זה הדבר הראשון שעלה לי בראש. יכול להיות שבית הדין הזה, הם יוצרים את הקדושה. תראו איפה מצאת כזה חידוש. האסוציאטיבית, לקחתי את זה לקידוש החודש, זה נראה לי קצת דומה לזה. נכון? מה יוצר את הקדושה של החודש? בית הדין, שאמרו קולש קולש, נכון? כוח בית דין, יוצר את הקדושה. יש את המציאות, מולד, עדים, כל הסיפור. אבל בית הדין, הם מכילים את הקדושה. נניח שיהיה עדים וכולו, ולא הספיקו לומר בקודש בקודש, אומרת המשלם עשרת ראש השנה, שהחודש גם קודש. היום הזה לא יהיה בקדושת ראש חודש. לא, לא, כי זה תלוי בהם. זה כמו שאם אדם לא יקדש אישה, אם גבר לא יקדש אישה, היא לעולם לא תהיה מקודשת, כי הוא יוצר את החלות קדושת ייחוד של איש לאישה, לאישה, אישה לאיש, לאישה, אז אותו דבר גם פה, בית הדין יצטרך כדי ליצור את הקדושה, קידוש גדול. זאת אומרת, הגוי עובר את התהליך שהוא עובר, אבל לא תיווצר הקדושה, רק שבית דין ייצרו אותה. אבל אתה פשוט להגיד ש... שמה? סמכות מינס... ש? סמכות, שנדע שהדברים קורים כמו שצריך. מספיק עדים, מה ההבדל בין זה ולכל? אתה עושה עסקאות של מיליונים, קידושים. זה גירות. גירות, אז נו, אז. צריך יותר עיניים, כאילו? כי גם הוא מגיע ממקום זר. שני עיניים, ארבע עיניים לא מספיק, צריך שש עיניים. אתה יודע. כאילו, מה? סמכות שלהם, שדיינים. אתה לא צריך סמכות אבל. כי לפי מה שאתה אומר, אתה צריך מה? אתה אומר משהו אחר. צריך. מה אני צריך אותו? אם זה כדי לספק מידע, מספיק שני עיניים. שני עדים זה משהו אחר, זה לא בית דין. טוב, יש מקום אולי לומר, אולי זה התכוונת, שאני צריך שהאקט הזה של לפחות חלק מתהליך הגיור, לא משנה, מה שכן מצריך את הבית דין, צריך שיהיה את המעבר הזה מאותו גוי לאותו ישראל, לפחות חלקים ממנו, שם זה ליקובה, יהיו במעמד של שלושה. זאת אומרת, מה המעמד יוצר? המעמד יוצר יותר רשמיות, יותר מחויבות, כן? זה מעמד שמחייב. זאת אומרת, תפקיד בית הדין זה לייצר את המעמד המחייב. את המעמד המחייב. לפי זה בית הדין הם לא פועלים. גם כן. כלומר, בית הדין הם חלק מהמציאות, צריך, לא משנה מה זה לא יהיה, קבלת מצוות, טבילה, מה שמחליט שצריך להיות לעיכובה במעמד הזה, צריך להיות במעמד שמחייב, ואז התורה כן, מכילה על זה, כן, דין התורה מכיל על זה את, את ההגדרה של היותו גר. יכול להיות, כן, אפשרות נוספת, אולי, תפוס את זה כ...
כמשהו שהוא נועד לפרסום. כן, זאת אומרת, לא להקנות חשיבות למעמד, לפעולה הזאת, אלא לפרסום, כן. באפת לטה, נכון, ביכול לשון הרע יש ככה, באפת לטה. מסתבר לפי זה שהם לא יצטרכו להיות סמוכים. מסתבר. אז גם שזה ליקומה. ליקומה? כי זה צריך להיות משהו שיש לו פוטנציאל של פרסום. לא יכול להיות בחדרי חדרים. זה המושג של המשפט. המשפט רק בא לדמות את זה לתנאים של המשפט, לעניין השלושה, אבל לא למהות של המשפט. לא משנה, יש משהו שזה לעיכוב. המשהו שזה לעיכוב הזה זה בתבילה, או לא משנה, בקבלת מצוות, זה תלוי בתירוצים, אבל בכל מקרה יש משהו בתוך התהליך הזה זה לעיכוב. כל מה שראשונים נחלקו זה בשאלה איזה פרטים בתוך התהליך זה לעיכוב הבדלתי. זה ברור ששלב מסוים, פרט מסוים הוא כן לעיכוב. זה לא ליקור המדפית שלהם שם. בסדר, תגיד, אותו דבר כמו פה, רק זה שם, זה לא ליקור. אבל יש דימוי לזה שמשהו שהוא לשם פרסום מעכב? כן. יכול להיות, דיברנו לא מזמן על הסוגיה הזאת של ברכות הנישואים, זה לפני עשרה. אז שם המשמעות של פשוט צלבו, אז זה סוג של פרסום. ואי אפשר לברך אותם שלא בעשרה. אז גם פה. אז הקיצור, אנחנו אומרים, אחד זה שהם יוצרים את הקדושה, או שותפים ביצירת הקדושה, אני לא יודע בדיוק להגדיר בדיוק מה התוכנית שלהם. כן, אם זה ממש קידוש הקודש, או משהו שהוא שותפות שלהם. שתיים, זה יצירת מעמד, כלומר, חלק מהמציאות של המעמד. ושלוש, הם תפקיד עוד יותר שולי, כן? זאת אומרת, שולי בגלל המהות, אבל הוא לעיכובה, כי התורה זה משמעותי לך. נפל דבר בישראל. זה שהתגייר פה גוי, כן. אבל למה הוא תקשיב את השנייה, ביצירת מעמד? למה צריך דווקא בדין ובקידוש של נקודות פשטי דין? זה מצירת מעמד. לא, הקידוש זה לא המעמד. זה זה שיהיה אפשרות לדעת שהאישה הזאת התקדשה, זה לא מעמד. זה מאוד קטע שיש אפשרות גם של התקלות. לא קשור, זה לא מעמד. זה לא המעמד של העדין. זה צריך להיות שני שעדים, מה המשמעות של העדים, אז בקידוש עם החלות תלויה בעדים. טוב, בוא נתקדם, אני רוצה להוכיח. למה? בתוספות, ביבמות, התוספות שדיברנו עליו, לגבי מי לא טבלה נדודה, התוספות רצו לומר שיכול להיות שבית דין, בית דין הוא לעיכוב בתבילה, אבל שם הרי לא בית דין, לא היה בית דין בשבילת הנידה שלה, אז כותבים התוספות את המילים הבאות, כיוון דידוע לכל שטבלה, כאילו עומדים שם. כיוון שידוע לכל שטבלה, כאילו עומדים שם. זאת אומרת, יש תחליף לבית דין, בגלל שזה מפורסם לכולם. זה נראה לי די ברור שהם נקטו, שתפקיד בית דין זה הפרסום. הרי אם נניח שתפקיד בית הדין זה ליצור את הקדושה, מה? זה שזה ידוע לכולם שהיא טבלה לנידותה. אז מה זה, איך זה תחליף לזה שלא היה פה מישהו שיוצר את הקדושה הזאת. ואם זה מעמד מחייב, מעמד מחייב, זה לא היה במעמד מחייב. היא הייתה מעמד איתה, כי היא רצה לנהוג כמו היהודיות. כן. אז לא מתיישב עם התוספות שאמרו שהם סמוכים? אם צריך סמוכים, זה לכל הפרסום המספיק אל יותר. יכול להיות שהמושג סמוכי צריך לדון בו, יכול להיות שהתפיסה היא שזה המושג בדין בתורה, זאת אומרת, אין משהו פחות מזה, כלומר, מי שמופקד על מה שצריך בדין, זה הסמוכים. אם צריך בדין, אם אתה עושה את זה דרך בדין, אם אתה עושה את זה דרך הפרסום, בכל דבר אתה צריך לדון מה אני צריך, אבל ברגע אתה צריך בדין, אז זה הבדין. אבל יכול להיות שאני לא צריך אותו בשביל יותר מדי, כי הנה, פה לא היה בפועל בדין, ותוספות אומרים, יש תחליף לזה, כי כולם יודעים. בסדר? מכאן רואים שהעניין זה הפרסום, יש תוספות בסנהדרין, בדף ס"ח עמוד ב' זה היה התוספות הכי משמעותי בעניינים שלנו, הם דנים לגבי הגירות,
בדרך הראשונה שבתוספות, הם כותבים שגם, כן, בכל גר, בכל תהליך של גיור, תהליך של גיור בנוי על כך שזכים לאדם שלא בפניו. ככה תוספות אומרים. גם בגר גדול. ואז הם שואלים איך יכול להיות, הרי הוא גוי ולא זכים לגוי, אז הם באים כאחד, לא משנה כרגע את כל המהלך הזה, אבל מה שחשוב לעניינים, בדרך הזאת תוספות אומרים שתהליך של גיור, גם בגר גדול, גוי גדול, מצריך זכים. איפה התוספות ראו קשר לזכים בתהליך של גיור אצל גר גדול? לא איפה הם רואים את זה בגמרא, איפה הם רואים את זה משולב בתוך תהליך הגדול? הרי הוא מקבל על עצמו את המצוות, הוא טוב מל, הוא טובה. ברור לי שתוספות הבינו שהבדים שנמצאים שם, כדי שהם יהיו משמעותיים כלפי, זה הדבר היחיד שאני רואה מישהו שזוכה לו. אתם יודעים מה אני שואל? אני שואל שאלה פשוטה, איפה תוספות ראו שמישהו זוכה לגוי הזה? בתהליך הגיור, במילה, בתבילה, איפה הם ראו? איפה יש פה בתהליך הגיור שילוב של אדם נוסף? הדבר היחיד שמצינו שילוב של אדם נוסף בתהליך הגיור זה בית הדין. ואז זה הוביל אותי למחשבה שכנראה תוספות מבינים שבית הדין פועלים עליו. כי אם בית הדין לא פועלים עליו, אז מה שזכין, זכין לאדם שלא בפניו זה כאשר יש לנו את ראובן שעושה פעולה שמשמעותית לשמעון. אם ראובן עושה פעולה, נגיד הוא מקביע מן ההפקר לטובת שמעון, זכין אדם שלא בפניו. אם הוא מפריש תרומה לשמעון, זכין אדם שלא בפניו. לא רק אזכר כל פרטים של הזכין, אבל בעיקרון, שיש אחד שפועל על אחר. אבל אם אין אחד שפועל על אחר, מה שאיך זכין? השילוב היחיד של אדם נוסף שפועל בגיור, שאנחנו יודעים שהוא מחויב על פי תורה, זה השילוב של בית הדין. אבל כדי להגיד שגם בדיני כנסות, אז יש לנו פה דין זכים. למה? מה קשה? כי בית הדין, אותו רובן לא יכול לקבל את הכנס. למה תשאל את זה? תשאל יותר מזה, יותר דרמטי תשאל. וכי במיטת בית דין של מחלל שבת, אנחנו צריכים דין זכים, כי בית הדין עושים לו את זה. התשובה היא פשוטה. שם עושים את חובתם לבאר את הרע. שם עושים את חובתם לקנוס את האדם. זה מוטל עליהם. פה זה עניין שנוגע אליו. לא בתור פסק שלהם אליו. הוא אדם שנמצא בתהליך שמישהו אחד פועל עליו בדברים שהם עניינו ולטובתו. אז כשיש אדם אחד שפועל על אדם אחר, הוא אומר את עושות, זה בנוי על עיקרון של זכין. עכשיו, אם הם הבינו שבית דין זה רק מעמד, או הבינו שבית דין זה רק פרסום, מה שאיך זכין אדם שאופניו? מוכרים להגיד שהם הבינו שבית דין פועלים, כמו האפשרות הראשונה שאמרנו. עכשיו, אני לא יודע אם זה קידוש החודש, או איזשהו משהו פחות דרמטי. אבל צריך לומר שהם נמצאים באופן כזה שהמציאות שלהם יוצרת, יוצרת פה את קדושת ישראל, או שותפה ליצירת קדושת ישראל. לא יודע אם הם הבלעדים, יכול להיות שזה בשילוב שלו ושלהם, או לא משנה. יש פה יצירה של קדושת ישראל שבאה גם מכוחה. כמו אפשרות הראשונה. ואז אני מבין, למה אתם זוכים? ואז הם אומרים, יש פה משהו שפועל על מישהו. אגב, זה לא מכריח שזה יהיה זכים. יש אפשרות להבין שבית דין יוצרים, אבל הם יוצרים, לא בגלל זכים. כמו של דוגמה, הם יוצרים קדושת החודש. הם יוצרים קדושת חודש, זה דיזכים. זה לא דיזכים. זה תפקיד שלהם, ויש להם כוח יצירה כזה. לא פה יש להם תפקיד שלהם, יש להם כוח יצירה כזה. למה בכל אופן תוספות חשבו בדרך הראשונה שזה זכים? כנראה הם הבינו שבקידוש החודש, לדוגמה, הם יוצרים מציאות כללית, וממילא זה משפיע על האדם. פה זה יצירה שנוקעת באופן ישיר לאדם ולהגדרת האדם. אז זה נקרא לפעול בו. לפעול בו באדם, לא לפעול בעולם וממילא בני אדם מושפעים, אלא לפעול בו באדם, במה שהוא עניינו של האדם, אנחנו צריכים לזכיר. לפעול באדם במה שהוא עניין שלהם לפעול בו, כמו מיטת בית דין, מלכות וכדומה, או פסיקה בענייני ממונות, שזה חובתם שלהם לפעול בו, זה עניין שלהם לפעול בו,
זה חובתם שלהם לפעול בו, אז ודאי שלא צריך להיזכר. אבל כשזה עניין הנוגע לאדם, שתלוי ברצון האדם, והוא נוגע רק אליו, אנחנו נדרשים לתין זכי, ככה אתה סותר בין. אני אומר שוב, אפשר להבין שזה פעולה, אבל לא מוכרים להגיד שצריך דין זכין. אבל ממה שאתה סותר בין שצריך דין זכין, אנחנו רואים שכנראה הם הבינו שבית דין פועלים פה. כי אחרת לא מובן למה הוא צריך לתחיל דין זכין. בסדר, בקיצור, זה הכוונה, יש פה מחויבות חד סדרית, זה לא שאני מתכוון. זאת אומרת, אם אתה אומר זה פעולה, אם אתה אומר צריך דין זכין, מוכרח שבית דין פועלים פה משהו עליו. אם אתה אומר שזה פעולה, אתה לא מוכרח להגיד שצריך דין זכין, יכול להיות שיש יכולת פעולה. כמו שיש יכולת פעולה שלא תלויות באף אחד, ולא נובעות מכוחו של מישהו, או מאיזשהו זיקה ביניהם למישהו. זה יכול להיות הפעולה שלהם. תעשו דרך אגב, בדרך השנייה, שם בהמשך, כותבים שלא צריך זכין בכלל בשום גיור, אפילו בגר קטן. רוב ראשונים חילקו בין גר גדול, שאנחנו צריכים זכין אדם שלא בפנם, גר גדול שלא צריך זכין אדם שלא בפנם, גר קטן שצריך זכין אדם שלא בפנם. אז זה שער ראשון, אני לא יודע מה להוכיח. יכול להיות שהם סברו כאן פה אפשרות שזה פעולה, רק הם סוברים שלא צריך זכין, כיוון שזה יכולת פעולה שלנו. כמו שיש שם יכול לקדש את החודש, יכול לקדש קדושת ישראל. או שהם הבינו שזה פה אפשרות אחרות, שזה מעמד, וזה פרסום וכו'. הקיצור, נסכם. מה שאנחנו רוצים לומר ככה. מה תוספות שאמרו, מה כן מוכח? הצענו שלוש אפשרויות לתפיל בית הדין, או יוצרים קדושה, או מעמד, או הם חלק מהמעמד המחייב, או שהם לפרסום. תוספות שאמרו שמספיק זה יהיה מפורסם, זה כאילו היו שם בית דין, רואים שבבינו של בית דין זה פרסום, כמו אפשרות השלישית. התוספות שאמרו שצריך דין זכין אפילו בגר גדול, הם סבורים כמו אפשרות הראשונה. מה שצריך כמו שזה יורך ביחד? מה? כי צריך שיהיו זכין, אתם באים בפרסום. זכין היה יכול להתקדם באדם אחד. אבל הבדינים סיים שמשביל הפרסום, והם גם זכים. לא, אבל זה בית הדין, כאילו מה? אין פחות מבית דין. אתה לא מצאת בפחות מבית דין. אז הם זכים, הם הגוף של הבית דין, הם הזכים. למה זה לך ביחד? כי לא מצאת, אני לא יכול לחדש את זה מעצמי להגיד שבשביל הזכים, מספיק בן אדם אחד, בשביל הפרסום צריך שלושה. אתה צריך להוכיח שיש דבר כזה. שיש פיצול, שיש פיצול. בשביל הזכים מספיק בן אדם אחד, בשביל הפרסום צריך שלושה. לא, גם אם נאמר שבשביל הזכים צריך שלושה, הם יוצאים את הזכים. זהו, נכון, זה משנה. שהשלושה הם יוצרים את הזכים. לא אחד יוצר את הזכים. אתה שואל אם גם יעשו את הפרסום? אבל זה לא רק פרסום. כי אם זה רק פרסום, אז מה שהם צריכים פה? לא, אבל תוספות לא אמרו ככה. כי לפי זה אם טבלה למידותה, זה לא יועיל. זה שזה פורסם. כי מי זכה לה? הרי לא היו שם שלושה שיזכו. בסדר, בקיצור. זה מה שכן מוכרח מהתוספות בשני התוספותים אלו שאמרנו, שאר הראשונים שלקטו שביחס לגר גדול לא צריך זכין, ביחס לזה כן צריך זכין, אני לא יכול להכריע מה לדעתם תפקיד בתדיר, אבל שלושת האפשרות אני חושב קיימות. טוב, לא סיימנו את הסוגיה, אנחנו בעזרת השם בלי נדר ביום שני בשבת להזדקק לעניין של גר קטן. בסדר? תתייחס לעניין של גר קטן, אם תרצו ביום ראשון, אם סיימתם, ותרצו, אתם סיימתם, מי סיימתם את כל הסוגיה כולה קטן? זה לא האשמה, זה בסדר, ולא יוערה, זה כאילו מה שצריך להגיד, זה חובה, לא סיימתם, בקיצור, אז נדבר על יום שני, זה יותר שיהיה גם יום ראשון, אז השבוע תסקרו את הסוגיה של גירות באופן כללי, ושלי גר קטן, גר קטן זה עוד סניף בתוך כל הסיכרון. Okay.